כשהלקוח נכנס לחנות האינטרנטית שלכם, הוא חש לבד. רובנו מכירים את התחושה הזאת כבר קודם. כשנכנסנו לחנות אמיתית, והיא הייתה ריקה. זה מוביל לתחושה של חשדנות וחוסר נוחות. כל לקוח שלכם ירגיש ככה, אבל אנחנו ניתן לו קבלת פנים חמה ושירות אדיר. דמיינו שהאתר שאתם קונים בדיגיטל זה כמו המבנה של החנות, החברה או העסק שלכם. וכעת הוא עוד ריק ואין בו כלום. במקרה כזה רובנו היינו בודקים האם זה מתאים לצרכים שלנו והאם זה עונה על הדרישות שלנו. המחיר של בניית אתר והשכרת מבנה אתר באינטרנט הוא זהה. תיזהרו מרמאים כי זה ממש לא אותו הדבר.